שלום וברכה, מסכת נדרים דף ל"ח, אנחנו מתחילים בשורה החמישית מלמעלה. אמר רבי חמא ברבי חנינא, לא העשיר משה אלא מפסולתן של לוחות, שהם היו מאבן יקרה, והמקור לכך שנאמר, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, דהיינו פסולתן של חייה. דרשה אחרת על הפסוק הזה, אמר רבי יוסי ברבי חנינא, לא ניתנה תורה אלא למשה ולזרעו, שנאמר, נקרא בפנים, ויאמר אדוני אל משה, כתוב לך את הדברים האלה, כי על פי הדברים האלה קראתי איתך ברית ואת ישראל. ודורש רבי יוסף ברבי חנינה, שמה שכתוב כתוב לך, זה על אותו משקל כמו פסול לך. מה פסולתן שלך? אף כתבן שלך. אלא שמשה מצידו נהג בה בתורה טובת עין ונתנה לישראל. ועליו הכתוב אומר, פסוק במשלי נקרא בפנים, טוב עין הוא יבורך, כי נתן מלחמו לדל. וכך מנתח הראש את הפסוק, טוב זה משה, דכתיב בי כי טוב הוא, לחמו זה תורה, שהרי אין לחם אלא תורה, שכתיב לכו לחמו בלחמי. ואין דל אלא ישראל, שנאמר וידל ישראל עד מאוד. מיטיב מקשה על כך רב חיסדא, שהרי משה אומר לעם ישראל בערבות מואב, ואותי ציווה אדוני בעת ההיא ללמד אתכם חוקים ומשפטים לעשותכם אותם בארץ אשר אתם עוברים שם לרשתה. הרי שהשם ציווה את משה ללמד את התורה לעם ישראל, והוא לא עשה את זה מנדבת ליבו. מתרצת הגמרא שניתן לחלק את הפסוק באופן הבא, ואותי השם ציווה את החוקים והמשפטים, ואני מנדבת ליבי בחרתי ללמד את התורה גם לכם. ממשיך רב חיסדא ומקשה, אבל יש פסוק אחר שאומר, ראה לימדתי אתכם חוקים ומשפטים כאשר ציווני אדוני אלוהי לעשות כן בקרב הארץ אשר אתם באים שם לרשתה. ומכאן שמשה נצטווה ללמד את בני ישראל תורה. מתרצת הגמרא שגם את הפסוק הזה ניתן לחלק לשני חלקים. אותי ציווה ללמוד את התורה, ואני בנדבת ליבי לימדתי אותה לכם. ממשיך רב חיסדא ומקשה, הרי כתוב לגבי שירת האזינו, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל סימה בפיהם. הרי שנצטווה משה ללמד את התורה לבני ישראל, עונה הגמרא השירה לחודה. שניתן לומר שרק את שירת האזינו בפני עצמה נצטווה משה ללמד את בני ישראל, אבל לא את שאר התורה. מקשה רב חיסדא, והרי כתוב למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל. ואם הציווי היה ללמד את השירה לבדה, אז קשה עבור מה השירה מהווה עדות. אלא אומרת הגמרא שמשה אכן נצטווה ללמד את התורה לבני ישראל, אבל פלפולה באלמה נתן הקדוש ברוך הוא למשה, והוא נהג בו טובת עין ולימד אותו לישראל. הוא מסביר הראש במקום שמדובר על ההבנה והחריפות בלימוד התורה, ולכן אמר הפסוק, טוב לך, כתבן שלך, כי כל החוכמה והשכל רמוזים בכתב התורה בצורות האותיות. וממשיכה הגמרא, אמר רבי יוחנן, אין הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, אלא על גיבור ועשיר וחכם וענב, וכולם ממשה למדנו, גיבור דכתיב, ויפרוס את האוהל על המשכן. ואמר מר, ועל זה שנינו במדרש, משה רבנו פרסו לבד, וכתיב 10 אמות אורך הקרש. זאת אומרת שמשה עצמו היה גבוה 10 אמות, וכיוון שהוא היה גדול כל כך, מסתם הוא היה גיבור. ועל פי המשפט הידוע, שאול סיפרי שהיה 2.08 נולד 1.80 מטר, עולה השאלה מה היה גודל הטבע שבה שמו את משה. מקשה הגמרא אימה, תאמר שמשה רבנו לא היה גיבור, אלא דאריך וקטין. שרוך, ארוך בקומה וקטין בכוח. אלא מוכיחה הגמרא שמשה היה ריבור מן הדנקרא מהפסוק הזה, דכתיב, ואתפוס בשני הלוחות ואשליחם מעל שתי ידיי, ואשברם, ותניה, ושנינו על כך בברייתא, שהלוחות אורכן 6 ורוחבן 6 ועוביין 3. 108 טפחים מרובעים של אבן סנפיריון שהיא מאוד קשה, ואם משה הצליח להרים את זה ולשבור את זה, זה מוכיח שהוא היה גיבור. והמקור לכך שהוא היה עשיר, כפי שאמרנו קודם, פסול לך, פסולתן שלך יהה. והמקור לכך שהוא היה חכם, רב ושמואל דאמרת רביו, ששניהם אמרו, 50 שערי בינה נבראו בעולם, וכולם ניתנו למשה חסר אחת, שנאמר, פסוק בתהילים, ותחסרהו מעט מאלוהים. הוא מסביר הרן שהכוונה לידיעת השם מתברך על אמיתתו. והמקור לכך שמשה רבנו היה ענב, דכתיב, והאיש משה ענב מאוד. ועוד באותו עניין אמר רבי יוחנן, כל הנביאים השירים היו, מנלן, ממשה ומשמואל, מעמוס ומיונה, והוא מתחיל לפרט, משה דכתיב, לא חמור אחד מהם נסעתי. ואם משה בא לומר שבלא אגרה, שהוא לא לקח חמור מבלי לשלם את דמי הסחירות, אז לאפוקי, מן דשקל בלא אגרה? האם משה משתבח היה שהוא לא נטל חמור בלא לשלם סחירות? אלא בהכרח שמשה התכוון לומר, דאפילו באגרה.
שאפילו בשכר הוא לא היה צריך לקחת חמור, כי הוא היה עשיר והיה לו. מקשה הגמרא, דילמה, אבל אולי הוא לא לקח בשכר משום דעני הווה, שהוא היה עני ולא היה לו כסף. לכן אומרת הגמרא, אלא המקור לזה שמשה היה עשיר, כמו שכבר אמרנו, מין פסולך, פסולתן יהיה שלך. והמקור לכך ששמואל הנביא היה עשיר, דכתיב, נקרא בפנים, הנני, ענובי נגד אדוני ונגד משיחו. את שור מי לקחתי וחמור מי לקחתי, ואת מי עשקתי ואת מי רצותי, ומיד מי לקחתי כופר ועלים עיני בו, ואשיב לכם. ומדייק רבי יוחנן, מזה שנאמר וחמור מי לקחתי, אם מדובר שהוא אומר שהוא לא לקח בחינם, לאפוקי, האם זה בא למעט ממן דשקל בחינם? והרי זה גזל, אלא בהכרח שמואל הנביא משתבח, ואפילו בשכר הוא לא לקח, כנראה כי הוא היה עשיר. מקשה על כך הגמרא, דילמה דעני הווה. אולי הוא לא לקח בשכר דווקא בגלל שהוא היה עני ולא היה לו מה לשלם, אלא אומרת הגמרא, מהכה. מכך שכתוב נקרא בפנים, ותשובתו הרמתה, כי שם ביתו, ושם שפט את ישראל, ויבן שם מזבח לאדוני. ולכאורה המילים כי שם ביתו מיותרות, הרי אנחנו יודעים ששם הוא היה גר, ואמר רבה, הכוונה שכל מקום שהלך, ביתו עמו. וכך מנהג העשירים שמביאים איתם את כל תשמישי ביתם. ואמר על כך רבה, גדול מה שנאמר בשמואל יותר ממה שנאמר במשה. דאילו במשה רבנו כתיב, לא חמור אחד מהם נסעתי, שאפילו בשכר לא לקחתי מהם. ואילו גבי שמואל כתיב, שאפילו ברצון לא שכרו. דכתיב, שבני ישראל עונים לשמואל, ויאמרו, לא אשקתנו ולא רצותנו ולא לקחת מיד איש מאומה. וממשיך רבי יוחנן, המקור שהנביא עמוס היה עשיר, דכתיב, נקרא בפנים, ויען עמוס ויאמר אל המציע, לא נביא אנוכי ולא בן נביא אנוכי, כי בוקר אנוכי ובולס שקמים. כדי מתרגם רב יוסף את הפסוק לארמית, ארי מרי גיטי אנה, אני בעל מקנה ושקמין לי בשפלתה. ויש לי עצי שקמה בשפלה. ודוקטור משה רענן בפורטל הדף היומי מביא ארבעה פירושים אפשריים לביטוי בולס שקמים. רש"י מסביר שהכוונה למחפש בשקמים, לראות איזה זמנו לקוץ כדי להוסיף ענפים ואיזה ראוי לקורות, שכן הדרך שקוצצים בתולות השקמה. ובולס זה כמו בולש. פירוש אחר למשמעות בולס זה ערבוב. וכך פירש הרד"ק וגם המצודות את הפסוק, כי בוקר אנוכי, אני בעל בקר, אינני צריך לשכר, אני כל היום מערבב שקמים עם דברים אחרים למאכל הבקר, ואין אני עוסק בהכנת הנבואה ולימודה. הסבר נוסף לפועל בולס, אנו מוצאים בפירושו של רבנו אבן עזרא, שהוא כותב, ומילת בולס אין לה חבר, ובלשון ישמעאל זה כמו מייבש. זאת אומרת שלדעתו, פגות השקמה עברו תהליך ייבוש, בדומה להפיכת תאנים לגרוגרות. אבל ההצעה המקובלת ביותר היא שבולס שקמים הכוונה שהוא פוצע את פגות השקמה, וזה נועד לצורך זירוז ההבשלה, הגדלתן והמתקתן. הצעה זו מבוססת על פי תרגום השבעים וגם על פי פירוש הגאונים. פעולת הבליסה מגרה את פגות השקמה להפריש גז שנקרא אתן, המחיש את תהליך ההבשלה. חיתוך הפגה ימים אחדים לפני ההבשלה גורם להתפתחות מהירה בגודל ובמתיקות, ונמנעת התפתחות צרעות וזחלים המאכלסים בדרך כלל את הפירות כחלק ממחזור החיים של הפגות. הבליסה הופכת את פגות השקמה לפרי בעל ערך כלכלי משמעותי. טכניקת הבליסה הייתה מקובלת כבר במצרים העתיקה, כפי שניתן להסיק ממציאתן של פגות מיובשות הנושאות את סימני החיתוך האופיוניים באתרים ארכיאולוגיים בני אלפי שנים. הבליסה הוזכרה גם בכתבי חוקרי הטבע היווניים והרומיים. פעולת הבליסה עדיין מקובלת בארצות מסוימות כמו מצרים וקפריסין. בארץ ישראל לא נהוגה הבליסה משום שזני השקמים התחלפו במהלך הדורות, וכיום הזנים המקומיים מתפתחים ללא הפריה ומבשילים ללא בליסה. והמקור לכך שיונה הנביא היה עשיר, דכתיב, נקרא בפנים, ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני אדוני, וירד יפו, וימצא אונייה באה תרשיש, ויתן שכרה, וירד בה, לבוא עם מים תרשישה מלפני אדוני. ואמר רבי יוחנן שנתן שכרה של הספינה כולה. וזה לא היה סכום קטן, שהרי אמר רבי רומנוס, שכרה של ספינה הביא דלת אלפים דינרי דאבה, 4,000 דינרי זהב. ואגב דברי רבי יוסי ברבי חנינה, שחלק מהתורה ניתן למשה במתנה, ואמר רבי יוחנן, בתחילה היה משה למד תורה ומשקחה, עד שניתנה לו במתנה שנאמר, נקרא בפנים, וייתן אל משה כחלותו לדבר איתו בהר סיני, שני לוחות העדות, לוחות אבן, כתובים באצבע אלוהים. ואומרת המשנה, שהמודר הנאה מחברו, וזן את אשתו ואת בניו של המודר, אף על פי שהוא המודר, חייב במזונותן. ויש מחלוקת בין המפרש והר"ן, מה הסיבה שזה לא נקרא הנאה אסורה לגבי המודר. שהר"ן מסביר שאפילו שיש פה הנאה כלפי המודר, שהרי על ידי שהמדיר נותן להם מזונות, אז הוא עצמו אינו צריך לתת להם מזונות, זו הנאה מותרת כי זה הנאה שממילא.
זאת אומרת שהוא מפרנס אותם בתורת מתנה, ובאופן כזה הוא לא יכול לתבוע תשלום מהבעל. וזה מסתדר אפילו לשיטת חכמים שחלקו בדף למד ג' על חנן ואמרו שאישה שבעלה הלך למדינת הים ויש אדם שמפרנס אותה, הוא יכול לתבוע את הדמים מבעלה כשהוא יחזור, כי כאן מדובר שבתורת מצווה עסקינן, זאת אומרת כמתנה ולא בתורת פיראון של בעל. והמפרש במקום מסביר שאומנם המודר חייב במזונותן, אבל הוא לא חייב לפתם אותם, והוא נותן להם מספיק אוכל במה שהוא מפרנס אותם, ולכן אין פה הנאה אסורה בתוספת של המזון שהמדיר מביא להם. אבל לעומת זאת, ולא יזון את בהמתו, בין אם מדובר על בהמה טמאה, בין אם מדובר על בהמה טהורה. רבי אליעזר חולק ואומר שהוא כן זן את הבהמה הטמאה ואינו זן את הטהורה. אמרו לו חכמים לרבי אליעזר, מה ההבדל בין טמאה לטהורה? אמר להו רבי אליעזר שהטהורה נפשה לשמיים וגופה שלו. לעומת זאת, וטמאה, הפכנו דף, נפשה וגופה לשמיים. שבטמאה אין לה מודר הנאת אכילה, אז הוא לא נהנה מזה שהמדיר נותן לה מזונות. מה שאין כן הבהמה הטהורה, שהגוף שלה מיועד לאכילה, ולכן הוא נהנה בפיתום שהמדיר מאכיל אותה. אמרו לו חכמים, אף הטמאה נפשה לשמיים וגופה שלו, שאם ירצה, אז הרי הוא מוכרע לעובדי כוכבים או מאכילה לכלבים. ועובדי הכוכבים שאוכלים אותה, אז כשהיא מפותמת, הם לוקחים אותה ביותר שכר, או שהוא מאכילה לכלבים, ונמצא שהוא נהנה בפיתומה וריבוי בשרה, כי זה חוסך לו מלשלם על מאכל הכלבים. ומדייק הרן שנראה לו לומר דרבי אליעזר לא שרי בטמאה, אלא לזונה מזונות יתרים כדי לפתמה. כי סובר רבי אליעזר שכיוון שבהמה טמאה אינה עומדת לאכילה אלא למלאכה, אז הבעלים שלה לא נהנים מזה שהוא מפתם אותה. אדרבה, בזה שהוא מפתם אותה היא הופכת להיות מפונקת והיא עובדת פחות טוב. אבל במזונות הצריכים לי כדי חייה, לא התיר רבי אליעזר, שהרי במציאות כזאת זה ודאי הנאה אסורה. ומשום שטענה קמה, אמר בצורה חותכת שלא יזון את בהמתו בין טמאה בין טהורה, ומשמע מזה שהאיסור הוא בכל האופנים, על זה מגיב רבי אליעזר ואומר שיש מצב שבו מותר לזון את הבהמה הטמאה, אף על פי שאין לא זן את הטהורה. וזה כאשר הוא זן אותה במזונות יתרים כדי לפתם אותה, ולא שהוא זן אותה בכדי חייה. ואומרת הגמרא, אמר רב יצחק בר חנניה, אמר רב הונא, המודר הנאה מחברו מותר להשיא לו ביתו, ועל כך, הוי בא, התקשר רב זיירא, במה יסקינן? על איזה מציאות דיבר רב הונא? אילי, מה אם מדובר בשנכסי אבי כלה אסורים על החתן, אז מדוע מותר להשיא לו ביתו? הרי בעצם הוא מוסר לו שפחה לשמשו. כי הגמרא מבינה בשלב הזה שמדובר על נערה או קטנה שהאבא רשאי להשיא אותה בעל כורחה, ובמבחן התוצאה גורם אבי הכלה הנאה אסורה לחתן. אלא נסביר שמדובר כשנכסי חתן אסורים על אבי כלה. אבל אם כך, מה מחדש רב הונא? שהרי גדולה מזו אמרו במשנה שלנו שהמדיר זן את אשתו ואת בניו של המודר, ואף על פי שהוא המודר חייב במזונותן. ואת רב הונא אמרת שמותר להשיא לו ביתו? שהרי אם הוא יכול לזון את ביתו של המודר בעודה ברשותו של המודר שהוא חייב במזונותיה, אז כל שכן שיוכל המדיר לזון אותה אחר שנשאה, ואז הוא כבר יתחייב במזונות אשתו. ומה בא רב הונא לחדש לנו? מתרצת הגמרא, לעולם מדובר בשנכסי אבי כלה אסורים על החתן. אבל לא מדובר בקטנה או בנערה, אלא ובביתו בוגרת ומדעתה. ולכן לא האבא מוסר אותה לנישואים, אלא היא עצמה. ומביא הרן שני פירושים אפשריים למילה מדעתה. או שהמילה מדעתה היא נימוק, מדוע אין פה הנאה אסורה שהאבא גורם לחתן, שהרי כיוון שבגרה שוב אין לאבי הרשות בה. אפשרות נוספת להסביר, שהמילה מדעתה באה למעט את דעתו של החתן. זאת אומרת שאסור לחתן לבקש מאבא שלה לדבר עמה על עסקי הנישואים, שהרי בכך המדיר עושה את רצונו של המודר, והוא גורם לו להנאה אסורה. ומביא הגמרא סייעתא להסבר הזה, תניא נמי הכי, שכך גם שנינו בברייתא, המודר הנאה מחברו, אסור להשיא לו ביתו, אבל משיאו, ביתו בוגרת ומדעתה. וממשיכה הגמרא בסוגי הנאות שמותרות על המודר. אמר רבי יעקב, המדיר בנו לתלמוד תורה, מותר למלות לו חבית של מים ולהדליק לו את הנר. ומסביר הרן, שכאשר האב מדיר את בנו שלא יהנה אביו ממנו, והוא עושה את זה כדי שלא יתבטל הבן מתלמוד תורה, אז מותר לבן למלות לאביו חבית של מים ולהדליק לו את הנר, כי אנחנו עומדים את דעתו של האב שמדברים קטנים כגון אלה שאין בהם ביטול לימוד תורה, הוא לא ידיר את בנו.
ורבי יצחק אמר שגם מותר לבן לצלות לו דג קטן. הוא מביא הרן את הירושלמי ממסכת ביקורים, ששם שנו המדיר את בנו לתלמוד תורה, מותר למלות לו חבית של מים ולהדליק לו את הנר. רבי יעקב ברידי בשם רבי יוחנן אומר שאף לקח לו חפצים מן השוק יהיה מותר. הוא מסבירה שם הגמרא שהברייתא דיברה על איש, ורבי יוחנן דיבר על אישה. זאת אומרת, אם היה אדם מסוים, הכוונה אדם חשוב, אז עשו את הדין שלו כאישה. כלומר, שאישה ואדם חשוב, אין דרכם לקח חפצים מן השוק. ולכן אנחנו עומדים את דעתם, שהם לא התכוונו שהוא לא יוכל להביא להם חפצים מן השוק. אבל איש שאינו מסוים, דהיינו שאינו חשוב, כיוון שדרכו ללך בשוק, בהכרח שגם על הדבר הזה הוא הדיר את בנו. ועוד באותו עניין, אמר רבי ירמיה, אמר רבי יוחנן, המודר הנאה מחברו מותר להשקותו כוס של שלום. ושואלת הגמרא, מה הניהו? מה זה כוס של שלום? מביאה על כך הגמרא שני פירושים. האחה בבבל תרגימו פירשו שהכוונה לכוס של בית האבל. כפי שמובא ממסכת כתובות, שתקנו לשתות 10 כוסות בבית האבל. במערב האמרה, בארץ ישראל הסבירו שכוס של שלום הכוונה לכוס של בית המרחץ. כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת, שמי שרחץ בחמים ולא שתה מהן, דומה לתנור שהסיקו מבחוץ ולא הסיקו מבפנים, דהיינו שהרחצה לא מועילה, וזה הנאה מועטת ולכן היא מותרת. הוא מסייג הרן שמדובר דווקא שרק הכוס של המודר ולא המשקה שנמצא בפנים, שזה דומה למדיר את בנו לתלמוד תורה שהתירו לבן למלות לאביו מים משלב. ציטוט מהמשנה, ולא יזון את בהמתו בין טמאה בין טהורה. הוא מביא הגמרא תניא, שנינו בברייתא, יהושע איש עוזה אומר, שהמודר הנאה מחברו זן את עבדיו ושפחותיו הכנעניים, ולא יזון את בהמתו, בין טמאה בין טהורה. ואומר הרן שנראה לו לומר, שיהושע איש עוזה מתכוון שמותר לזון את העבדים במזונות יתרים, וזה כשיטת חכמים שחלקו על רבי אליעזר, שהתיר לזון בהמה טמאה במזונות יתרים, שהרי אפילו בהמה טמאה ניתנת לפיתום, ויש בזה הנאה שניתן למכור אותה לעובדי כוכבים. אבל גם חכמים מודיעים שמותר לזון את העבדים והשפחות הכנעניים. מה הייתה מה? כי עבדיו ושפחותיו הכנעניים למנחרות האבידן, מה שאין כן בהמה שלפיתום האבידה. והרן גרס שעבדים והשפחות הכנעניים למנקרות האבדינן, כלומר, השימוש בהם זה לנקר את הבית ולתשמיש הבית בלבד, ולכן אין בפיתום שלהם הנאה אסורה. ולפי הגרסה שיש לפנינו בגמרא למנחרותה, הכוונה שהם לא עומדים לאכילה, שזה המשמעות של המילה נחירה, והוא מתכוון שכשהם מתים הרי מניחים אותה, ואין מה לעשות עם הגופה, ולכן אין הנאה אסורה בפיתום שלהם. מה שאין כן בהמה טמאה, שהיא עשויה לפיתום שהרי ימכרו אותה לעובדי כוכבים או כמאכל לכלבים, ולכן זו הנאה אסורה. עד לכאן דף ל"ח. למעוניינים בהרחבה, הזכרנו את דברי רבי יוחנן, שאין הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו אלא על גיבור ועשיר וחכם וענב. ונביא על כך שני פירושים. הבן ישחי בספרו בן יהוידע אומר, נראה דנקית הקל תחילה, ונראה לי דוודאי אין יתרון הגבורה והאושך שייך לנבואה, אך העיקר שצריך להיות ענב. אמנם, אם יהיה תש כוח, לא גיבור, ועני ולא עשיר, אז אין כל כך רבותה בענבה שלו, שהרי במה הוא יכול להתגאות. אבל אם הוא גיבור ועשיר, דכפי דרך הטבע יתהלל הגיבור בגבורתו והעשיר באושרו, ואם כל זה הוא ענב, אז יש יתרון גדול לענבה שלו, דאז ראוי שישרי הקדוש ברוך הוא שכינתו עליו בעבור הענבה נמצאת בו. והרמב״ם בשמונה פרקים לוקח את זה לכיוון אחר לגמרי, וכך הוא כותב, ודע שכל נביא לא יתנבא אלא אחר שיהיו לו המעלות השכליות כולם, ורוב מעלות המידות והחזקות שבהם. והוא אומרם, אין הנבואה שורה אלא על חכם גיבור ועשיר, חכם הוא הכולל המעלות השכליות בלא ספק. עשיר הוא ממעלות המידות, רצונו לומר ההסתפקות, מפני שהם קוראים המסתפק עשיר, והוא אומרם בגדר העשיר, איזה הוא עשיר השמח בחלקו, רצונו לומר, מי שיספיק לו במה שהמציא לו זמנו, ולא יכאב במה שלא המציא לו, וכן גיבור הוא גם כן ממעלות המידות, רצונו לומר שיניג כוחותיו כפי הדעת, כמו שבארנו הפרק החמישי, והוא אומרם, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו.